והבוקר הזה שביתה, מתכונת חירום, נלחמים על התנאים, מדובר בעצם בשביתת עזרה. רועי רובינשטיין נמצא באחד המוקדים בבית החולים קפלן, רועי. כן, חברים, אנחנו כאן בבית חולים קפלן, ברחובות, כאן בהפגנה הגדולה שמאחורה של הרופאים, שמתלוננים על זה שהולכים לחצץ להם 600 רופאים עד סוף יוני. אנחנו ראינו פה בערך כ-100-150 רופאים מוחים כאן, שמענו גם כן נאומים של כמה וכמה רופאים בנושא, הם לא מוכנים שיחצצו כל כך הרבה רופאים. ניתן נמצא כמובן יושב ראש ההסתדרות הרופאים, ציון חגי. ציון, בוקר טוב לך, בוקר של תחילת מאבק, נראה ככה. אנחנו בעצם בתחילתו של מאבק שיהיה ממושך וארוך. מה שאני רוצה להדגיש, שמערכת הבריאות נפגעה שנים רבות על ידי מדיניות של האוצר. עד היום הפגיעה הייתה במבנים, בתשתיות, במיטות, בציוד רפואי. היום הפגיעה היא בדבר החשוב ביותר שיש במערכת הבריאות. זה כוח אדם רפואי במדינת ישראל שהוא מהמעולים בעולם. לבוא ולפגוע בכוח אדם, כאשר אנחנו יודעים שיש מחסור ברופאים במדינת ישראל, לזה לא ניתן לקרוא. ואנחנו נאבק על זה מאבק ממושך. כוח האדם הזה בעצם היה תוספת בעקבות הקורונה, ועכשיו בעצם כשנסתיימה הקורונה רוצים לקחת את זה ממכם. אתם בעצם אומרים, זה כוח אדם שאנחנו צריכים שנים. איפה בדיוק, כמה חסר כוח אדם וכמה לוקחים לכם? אנחנו מזה שנים רבות נאבקים על כך שהוסיפו 500-600 תקנים לשנה, משום שכ-1,500 סטאג'רים מסיימים בשנה ויש רק 800 תקנים. אנחנו דורשים שיקבלו רופאים נוספים, סטאג'רים, במקום שישבו בבית או שיעבדו כמלצרים וימתינו לתקן, צריכים להתחיל את ההתמחות. זה חלם לפגוע במשאב אנושי איכותי. כרגע אתם שופטים יום אחד, היום לא התקמו ניתוחים שהם מתוכננים וכל מיני דברים כאלה. מה יקרה בהמשך? מה יקרה אם עוד שבוע, שבועיים לא תקבלו את מה שאתם דורשים? יש לנו משנה סדורה למאבק ארוך טווח. אנחנו לא נחשוף את הקלפים שלנו היום, אבל יהיו הרבה מאוד הפתעות באוצר ולמדינת ישראל. ובכל זאת, מה הצעד הבא שלכם אם לא יקרה כלום בשבוע הקרוב? צעד אחד. אנחנו ננקוט בצעדים ארגוניים שאתה תדע עליהם ראשון. אני אודיע לך באופן אישי. זאת אומרת, עוד שביתות, עוד דברים? פעולות שלא נקטנו בהם עד היום. הרבה יותר חריפות. תודה רבה לך. תודה. אם כן, אתם רואים כאן מאחורי ממשיכה ההפגנה, כמו שאמרנו מקודם. אין ניתוחים שהם לא ניתוחים חשובים או הכרחיים כרגע בבתי החולים. כל מיני דברים כאלה, חזרה אליכם לאולפן, בתקווה שהמצב ייפתר. כן, תודה רועי.